כי עבודה מידת הגאווה היא עבודה כללית, שצריכה להתפרט לעוד בחינות. מידת הגאווה, עבודה למידת הגאווה אומרת יש בורא. אבל מתוך זה שיש בורא, זה עדיין לא נותן לי תיקון שהנברא יהיה קשור לבורא. אני יודע שיש בורא, זה משהו כללי, אני מאמין שיש בורא. אבל מה זה אומר לגביי? זה כמו אברהם אבינו, הוא האמין שיש בורא. אבל מה זה אומר לגביו? הוא לא ידע. בסוף הוא ידע. איך הוא ידע? איך קוראים לו? יצחק. יש גם קו שמאל. זה ההבנה שנולדה לו כתוצאה מהידיעה שיש בורא. שהלך בשלו לשמע, מבחינת הגר, נולד לו ישמעאל, שזה קליפה די ימין. אז לכן צריך להיוולד מזה מבחינת יצחק, שזה רצון לאושר. אבל אני לא יכול להיות מאושר אם אני לא אדבק בבורא, אם אני לא אסכים לעקוד גם את מבחינת הרצון לקבל שבי, מבחינת עקדת יצחק. ואז אני אוכל לקבל את החסד העליון מבחינת רבקה, שזה אותיות הקבר, כי הסכמתי לוותר על עצמי, ובמקום העקדה, אז נולדה מבחינת רבקה, ויכולה לקחת את רבקה, ואז מזה יכול להוליד את מבחינת עשיו ויעקב, שזה גוף וראש, מבחינת הידיים ידי עשיו, והכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. זאת אומרת, שכדי שאני יאמר, אני מאמין בבורא, זה אמונה כללית. זה ישמעאל. אללה הוא אכבר. אבל מה זה אומר מבחינת אהבה? מבחינת אהבת חברים. זה לא מספיק. זה גרם לנו לכך שבגרדי נקודים יהיה תיקון. אבל באה שבירה, והכלים דפנים גם נשברו. אומר זאת בעולם הצילות, שזה מבחינת יהודי, הכלים דפנים כבר לא נשברו. הם נשארו קבועים והם נותנים לנו תמיד אפשרות לתקן. כמו בחטא אדם ראשון, שנשארה לו זיהר העילה, לאדם בליעה לא נשארה. מבחינת אומות עולם לא נשארה, זה הרעילה הזאת. כפי שלמדנו בחלק ט' ז'. אז אני אענה לך תשובה עכשיו יותר קצרה, רק השקפתית, בלי כל חוכמת הקבלה. לא די בעבודה על הגאווה שהענף שלה הוא הכעס, כי זה רק אמונה כללית. שיש בורא. זה עוד לא נותן לי את האמונה הבית, שהיא האמונה באהבה של הנברא כלפי הבורא. ובשביל האהבה של הנברא כלפי הבורא, גם צריך לצאת מהרצון לקבל, כמו עקדת יצחק, צריך לוותר על הפרטיות שלי, ולא רק להגיד שיש בורא. כי אחרת, מה אני עלול להגיע לזה? אני מאמין, יש בורא. אז הוא צריך לתת לי הכל. ואז אני נשאר בעצלות הזאת. אני מאמין שיש בורא. אבל הוא לא ייתן לי. ואז יחזיר אותי ממילה לכעס ואני לא יאמין בו. זאת אומרת שהאמונה בלבדה רק הכלל, בלי לעבוד על הפרטים, תגרום לי לאבד את הכלל גם כן. ואז עוד פעם בגלל העצות אני אכנס לכעס. לכן אני צריך, תחילו ורחימו, רחימו ותחילו. אהבה הכלולה בעירה ועירה הכלולה באהבה.